ברוכים הבאים למטבחו של איתן. עכשיו נראה לכם איך אפשר לטגן קציצות ללא טיפת שמן בסירי GCC. אנחנו שוב שמים סיר ריק על הקיריים, אני מדליק את הלהבה ומציב את הסיר הריק על הקיריים כדי שיצבור חום. בפעולה של טיגון ללא שמן מחממים את הסיר ריק על האש מספר דקות ללא המכסה. המכסה עומד בצד, הסיר צובר חום. כעת נבדוק אם הסיר צבר מספיק חום כדי לעשות את הפעולה של הטיגון ללא שמן. נזליף מעט מים ותראו שהמים הופכים למין כדורים שרצים בתחתית הסיר, משמע שהסיר מוכן לפעולה של הטיגון ללא שמן. יש לי כאן קציצות מבשר עגל טחון, הוספתי לתערובת בצל ירוק ונענה, ואת הקציצות אני אניח עכשיו בתחתית הסיר החמה. אתם יכולים לשמוע שהסיר חם. הקציצות נדבקות לתחתית בתחילה, לא לחשוש מזה, מכיוון שהבשר הקר מתדבק לתחתית הסיר החמה, אבל אנחנו בהמשך נראה לכם איך זה משתחרר ואיך הופכים את הקציצות לצידן השני. כמובן בסירי GCC עושים את הטיגון ללא שמן עם מכסה סגור כדי למנוע התייבשות מוחלטת של האוכל, וגם כדי שלא ייכנס אוויר פנימה ויעזור לתהליך ההתחמצנות של המזון. הטיגון הוא ללא שמן וללא נוכחות אוויר. הקציצות ממשיכות להתאגן, ואנחנו עכשיו מניחים את הלהבה כדי שטמפרטורת הסיר מעט תרד והקציצות ישתחררו לחלוטין מההידבקות, ואז נוכל להפוך אותן לצידן השני. למכסה יש מד חום, אבל בפעולת הטיגון ללא שמן אנחנו לא מתייחסים למד חום. במד חום משתמשים אך ורק כשעושים פעולה של בישול ללא מים. טיגון ללא שמן אין צורך להסתכל על המד חום ולהתחשב בו. עברו כ3 דקות, עכשיו נבדוק אם הקציצות השתחררו ואם ניתן להפוך אותן לצידן השני כאשר הן כבר שחומות בצד אחד. אתם יכולים לראות שהקציצות השתחררו לחלוטין, הן זזות ואין שום בעיה להפוך אותן. צידן התחתון שחום להפליא, הן כמובן בפנים עסיסיות, אתם יכולים לראות שיש טיפה רטיבות בסיר שנותנת גם מין רוטב חום שיעזור לנו לצבוע את הצד השני של הקציצות. נסגור את המכסה, אנחנו משאירים את הלהבה מונמכת, ועוד 2-3 דקות הקציצות תהיינה מוכנות. נבדוק אם הקציצות מוכנות. הן שחומות, גם הצד השני שחום היטב, הן משתחררו לחלוטין מהתחתית, אפשר לקבות את הלהבה ולהעביר את הקציצות בלי הגשה. ובמידה ויש לנו קציצות נוספות כמו שמחכות לנו כאן בצלחת עוד קציצות, אפשר להמשיך בעוד סבל. אתם תראו שהקציצות מאוד שחומות, הריח הוא ריח נפלא, אתם לא יכולים לצערנו לחוש בו, אבל המראה, הריח והטעם הם נהדרים, פשוט נהדרים. וכמובן ללא השמן השרוף, ללא השמן המשמין וללא הקלוריות המיותרות בטיגון הרגיל כפי שרגילים אנשים בשמן. אני אעשה עוד סבב של קציצות, אני מדליק את הלהבה שוב, התחתית כבר חמה, ואני שם שוב את מספר הקציצות שנוצרות.